סבבה. יופי. אז ערב טוב שוב לכולם, אפרת יהלומית ברומן, וכמו שהתחלתי להגיד, אני רייקי מאסטר מזה 30 שנה, בעיקר מלמדת רייקי, גם מטפלת כשצריך, בעיקר טיפולים מרחוק נכון להיום, בעבר זה היה פיזי, גם הקורסים היו פיזיים, גם הטיפולים היו פיזיים, היום הכל מרחוק. רייקי זאת שיטה שמאפשרת לשלוח טיפול הילינג מרחוק, תמיד הייתה כזאת, אבל מאז הקורונה זה הפך להיות משהו יותר שאנחנו באמת עושים אותו ומשתמשים בו הרבה יותר. אז זה ככה בקצרה. אני גם מתקשרת, שזה משהו שהתחיל, הגיע אליי עם הכניסה שלי לרייקי ולעולמות הרוח. אני עשיתי איזשהו מהלך כדי ללמוד את זה בעזרת ספר, וממליצה לכולם, מי שלא עדיין מתקשר, להשתמש בכלי הזה, זה כלי נהדר, וגם עושה את זה לאורך השנים. ובתקופה האחרונה התחילו להגיע אליי מסרים. מסרים שהם נועדו לאנושות כולה. וממש נאמר לי שהמסרים האלה הם לאנושות, ושאני צריכה לשתף אותם עם כמה שיותר אנשים, וכך הגעתי אל העניין הזה של TED, ושיחות TED או TEDx, שזה למעשה ארגונים פרטיים, שמותר להם להשתמש בשם הייצוגי של TED. TED זה ראשי תיבות של Technology Education Design, וזה ארגון ללא מטרת רווח שלקח על עצמו להביא ולשתף עם העולם רעיונות שנועדו לשפר את חיי כולנו בעולם, בתחומים האלה של טכנולוגיה, education ודיזיין, זאת אומרת, הבנתם אותי, אני אנגלית ועברית, אתם מבינים? אז לפעמים המילים נעלמות כשצריך אותם. ובשלב מסוים, זה בהתחלה היה מיועד באמת לאנשים שהם מלמדים באוניברסיטה, אנשים שהם מורים, אנשים שהם מופיעים, שלום לכל המצטרפים והמצטרפות, מוזמנים לפתוח מצלמות, יהיה נחמד לראות את זיו פניכם. ואז נוצר TEDx, שה-X זה חיצוני, ואז למעשה התחילו ארגונים פרטיים בכל רחבי העולם, לנהל שיחות TEDx, כאשר הם מקבלים, הם חייבים לעמוד בתנאים מאוד מסוימים, של ארגון TED, כמובן יש את הבמה, הבמה לא תמיד חייבת להיות שחורה, ראיתי כבר במות גם נחמדות ויפות, תמיד יש להם את המילים האלה, את המילה TEDx על הבמה, ויש נקודה אדומה ששם עומד המרצה או המרצה, הם גם משלבים בזה קטעים אומנותיים של שירה, של ריקוד, של כל מיני דברים מדהימים, וזה נעשה גם בשפות שונות. כמובן שהרוב הגדול הוא באנגלית, וזה גם בגלל שהרבה ארצות עושות את זה באנגלית, וזה אז כמובן מופיע לקהל יעד הרבה יותר רחב, שאנחנו מדברים על משהו בינלאומי. אבל, סליחה, יש לנו כמובן גם בשפות שונות ברחבי העולם. אז איך הגעתי לזה בכלל? אז קצת על הסיפור שלי, ואגב,
בסוף השיחה הזאת יש לי הפתעה עבורכם, אז מי שישאר עד הסוף, אני אגריל איזושהי הפתעה קטנה בין כל הנמצאים. אז שווה להישאר ולו רק בשביל זה. אוקיי, רציתי לשאול אתכם, פגשתם פעם דוב חי, פנים אל פנים, כאילו, בטבע? מישהו כאן פגש? לא? זה מפחיד? הייתי אומרת שזה מפחיד, אולי גם מסעיר קצת. בשנת 2020, שיא הקורונה, השנה שתיזכר כשנת הקורונה, מצאתי את עצמי במין מצב מוזר כזה, שמצד אחד הייתי כמעט מחוסרת עבודה. זאת אומרת, היה לי המון זמן פנוי, מה שבדרך כלל אין לי. מצד שני, היה לי כסף, כי הממשלה נתנה לנו כסף, והיא בעצם נתנה יותר ממה זה היה פי 1.5 יותר ממה שאני בדרך כלל רגילה לקבל, ועדיין היה לי קצת עבודה. אז מצאתי את עצמי עם זמן ועם כסף, ובנוסף לכך, כשהייתי אימא והיה לי אימא לילד קטן, אז גם לא יכולתי כל כך לעזוב אותו, ילד מיוחד. אבל הילד גדל, והגיע הזמן שיכולתי לצאת לטיול. זה התחיל לבעור לי בנשמה שאני נורא נורא רוצה להגיע לפארק ילוסטון בארצות הברית. זה פארק שלא הגעתי אליו עדיין. כשעוד הייתי בארץ וטיילתי בארצות הברית, הייתי בכל מיני פארקים, ביילוסטון עדיין לא. וזה תמיד היה לי ברשימה הזאת, to do list כזה, bucket list, להגיע ליילוסטון, אבל אתם יודעים, החיים, וכמובן חשבתי שהגעתי לארצות הברית שאני, אטייל הרבה, שכחו מזה, נכנסים לחיים, עבודה, ילדים, בלגן, מטיילים קצת בסביבה פה ושם, אבל מי יכול לטייל טיולים כאלה? אני אמנם בעמק הסיליקון, אבל אני לא הייטקיסטית, אז אין לי את החופשות שלג האלה בחורף ואת הכספים האלה. אז אוקיי, אמרתי, יאללה, עכשיו הגיע הזמן. עכשיו, אני נורא פחדתי מזה מצד אחד, ומצד שני, זה נורא ריגש אותי. למה פחדתי? כי הייתי לבד. הבן שלי לא רצה לבוא, הבן זוג שלי אז לא רצה לבוא, לבד, לשכור אוטו חדש שאני לא מכירה, לנסוע, זה מרחק 1.5 יום נסיעה מקליפורניה זה צפונה ומזרחה. איידהו ומעל איידהו, שכחתי כרגע, ויומינג שמה. וכמובן קורונה, בקליפורניה היו סגרים וזה כמו בארץ, אבל היו מדינות שלא היו סגרים, והכל כאילו לא ידעתי איך מתנהלים, אפשר לנסוע, אי אפשר לנסוע, כזה. מישהו חזר משם ואמר שסבבה, ונתן קצת כאילו טיפים וזה, אז אמרתי יאללה, אני נוסעת. ופתאום התחילו לבוא לי הרגשות כאלה שאני הולכת לראות דובים שם, אני הולכת לפגוש דוב. וזה כאילו מצד אחד נורא עשה לי כיף כזה, מצד שני זה גם הפחיד אותי נורא, לפגוש דוב. וקראתי, ויש ספרי נגד דובים, וזה, ומה לעשות אם פוגשים דוב. קיצור, התגברתי על הפחדים, שכרתי אוטו, לקחתי שבוע, כזה 8 ימים, שבוע מלא. שבת בערב התחילה אצלנו סערה, זה באותה שנה היו סערות רציניות של ברקים שהתחילו, אחרי הרבה שנות בצורת בקליפורניה, התחילו שריפות ביערות. אז הייתה סערת ברקים בערב של שבת, והתחילו שריפות בקליפורניה בכמה פעמים. תזכרו את זה להמשך. ויום ראשון בבוקר, חופש, אני לוקחת את האוטו ומתחילה לנסוע, ואני בהתחלה נוהגת בכזה
פחד, אבל יש מפות ונוסעים. וככל שאני מתרחקת ומתרחקת, אני מתחילה יותר להירגע, ליהנות מהדרך, להפסיק לדאוג, להפסיק כזה סבבה. נסעתי ליילוסטון, ובגלל שהייתה קורונה, והשמיים היו סגורים, ולא היו כמעט תיירים מחוץ לארץ, רוב התיירים שהיו היו אמריקאים, שפשוט עשו מה שאני עשיתי, לקחו אוטו ונסעו, והתחילו לטייל. הרבה מאוד אנשים מבוגרים, שבפנסיה, אבל לא רק. וחלק עם מסכות, חלק בלי מסכות, זה היה מאוד מעניין לראות בתקופה הזאת. ויחסית לרגיל, היילוסטון הייתה ריקה מתיירים, יחסית. לא אגיד שלא היו תיירים, היו. בעיקר במקומות שכולם הולכים לראות את הגייזרים וכזה. אבל באופן יחסי היה שם יפה ושקט. וזה היה מדהים, מדהים. חיות, בעלי חיים בכל מקום אתם פוגשים, אני לא יודעת מי היה שם, יש פה אנשים שהיו שם כבר ביילוסטון. ממליצה לכם להגיע. בשנה רגילה הבנתי שצריך להזמין מלון שנה מראש. שתבינו, אני התקשרתי חודש לפני, הזמנתי חדרים בלי בעיה, כי לא היו תיירים. מדהים, מדהים, וכל הזמן אני עם התחושה הזאת שאני הולכת לפגוש דוב. ואני לא פוגשת. יש ביזונים ויש כל מיני איילים וצבעים כאלה וכל מיני, וחרקים וציפורים ומה שאתם רוצים, יש שם, מדהים. בצפון גם יש זאבים, לצפון ממש ממש לא הגעתי, זה פארק ענק. ואנשים אמרו לי, פגשתי אנשים שאמרו, כן, אני פגשתי, אתמול חצה דוב את הכביש לפניי. יום אחד הגעתי לאיזה מקום, עומדים אנשים עם משקפות ומסתכלים על הגבעה ממול שם. ואני מוצאה את המשקפת שלי וזה, יש שם דובה עם גור. ואני מסתכלת כזה, מסתכלת, לא רואה כלום. והם כבר הולכים וזה, כנראה הדובה לא רצתה לחכות לי, לא רואה כלום. ועוברים הימים, ביליתי שם 5 ימים מדהימים באמת, ואני הגיע הזמן להתחיל לחזור חזרה. ביומיים האחרונים של הטיול, עברתי לפארק טיטונס, שהוא פארק שנמצא על יד ילוסטון, יש שם הרים מדהימים, נוף מדהים, ואגם, והיה לי שם איזה מקום, לינה בסקי ריזורט, אזור סקי, אבל בקיץ אין שם שלג, ואז הם עושים שם פעילויות של רכיבה על סוסים, אופניים, אופני הרים כאלה, כל מיני דברים כאלה. בחיים לא הייתי בסקי ריזורט, זו הפעם הראשונה שלי, והמעבר לשם גם היה מוזר, כי זה היה מוויומינג לעבור לאיידהו ואז לחזור לוויומינג, כי זה עוברים דרך מעבר הרים כזה. ואני עדיין עם הקטע הזה של לראות דוב, לא פגשתי דוב. הגעתי לשם, עכשיו, ביום האחרון שאני עוזבת את ילוסטון, בדרך עוד עצרתי לארוחת צהריים באיזה חורשה כזאת, וכתוב שם, יש דובים, סכנה, כאילו, את ההשפעה בתוך פחים סגורים והכל. ואני יושבת לבד בשולחן ועם הגב ליער, כאילו, ואני כל הזמן, מה אם יבוא דוב מאחוריי? כזה. קיצור, אני נוסעת לטיטונס, לא ראיתי דוב ביילוסטון, וביום האחרון שלי שם, היה יום מעונן כזה, ונהיה, השמיים נהיו עם אובך כזה, עם עשן. ואני נוסעת לטיטונס, והכל עשן לבן, לבן, כמו ערפל, לא רואה כלום. באתי לטיטונס לראות את כל הנוף המדהים הזה, לא רואה כלום, הכל עשן כמו ערפל, סמיך. קצת ביזונים לצד הדרך וזה, אבל כלום. מגיעה שמה לפנות ערב
ורק להזכירכם שבקיץ הימים מאוד ארוכים, אז השמש שוקעת רק בסביבות 9 בערב. מגיעה לשם לסקי ריזורט הזה, למלון, ואני אומרת להם, מה זה אז הם אומרים לי, כן, יש שריפות בקליפורניה, והעשן מהשריפות הגיע עד אלינו. אז לקח לעשן הזה 5 ימים, מהיום שאני עזבתי, להגיע עד לשם. ואני חשבתי לי, וואו, תראו מה זה, איך... זה הכל בעצם מערכת אחת. העשן הזה הגיע עד לשם. ואת הטיטונס לא ראיתי. אני אצטרך לנסוע לשם שוב. אבל אוקיי, אז ביום הבא אני תכננתי לנסוע לאגם שם ולראות דברים וזה, אבל העשן הזה אי אפשר לראות כלום. אז במקום זה אני אשאר בריזורט, יש שם דברים לעשות, יש לרכוב על סוסים וזה, כמו שאמרתי. היה לי כלול כרטיס הלוך ושוב כזה בליפט, שזה, יודעים מה זה הליפט? מי שהיה בסקי ריזורט אולי יודע, זה מעלית כזאת של לסקי. לעלות שעושים סקי. וזה כולה ספסל פתוח כזה, עם... ששמים רק מין מוט ברזל לפניך כזה, אבל עקרונית אתה יכול מאוד בקלות לקפוץ מהדבר הזה או ליפול מזה, כן? זה באוויר הפתוח, ולוקח אותך במעלה ההר. ואני עם הפחדי גבהים שלי עולה בליפט הזה לראש ההר, וכשזה מגיע למעלה זה לא ממש עוצר, הם טיפה מאטים את זה ואתה צריך כזה, הופ, לזנק מהדבר הזה. וחבר'ה עולים עם האופניים לשם, ואז הם יורדים במורד ההר, בשבילים, באופני הרים. נחמד למי שאוהב את הדברים האלה. זהו, אז אני בראש ההר, קצת רואה את הקצוות של הטיטונס האלה, של ההרים מרחוק, מתוך הערפל הזה של העשן. יש שם שביל למעלה, אז אני הולכת בשביל. אין הרבה אוויר דרך אגב, מתנשפים קצת שמה. ויש צנצנעים וציפורים וכזה וזה, ובא מולי בן אדם מבוגר. בא מולי מטיול ככה, ואנחנו קצת עוצרים לדבר, הוא אומר, אני באה לפה כל שנה בקיץ. הוא אומר לי, ואני אומרת לו, אתה יודע, אני כל הזמן מרגישה שאני צריכה לראות דוב, אבל אני לא פגשתי דוב. הוא אומר לי, כן, לפני שנה, בדיוק פה, איפה שאנחנו עומדים עכשיו, הוא מראה לי שיח, שיש עליו כאלה בריז, או אני יודעת משהו, פרי כזה. הוא אומר, בדיוק כאן, לפני שנה, פגשתי דוב פה, שאכל בשיח הזה. ואני אומרת, יואו! ואז אני קולטת שאני מה זה מפחדת לפגוש דוב. אני פשוט מפחדת לפגוש דוב. אז החלטתי לבקש מהיקום, כשיש לי, כשאני רוצה משהו וזה, אני פשוט מבקשת. ביקשתי מהיקום לפגוש דוב לא מסוכן. ועזבתי את זה. שחררתי את זה ליקום, ירדתי למטה, עשיתי שם את מה שעוד יש, סוסים, בריכה וכזה. זהו, ונפרדתי מהמקום למחרת, ואוקיי, שחררתי את זה, אמרתי, טוב, אני כנראה דוב לא פוגשת, ומתחילה לחזור חזרה לקליפורניה. הדרך לקליפורניה, שיורדת מוויומינג דרך איידהו לנבדה, ואז הצידה מערבה, חוצים את נבדה, שזה דוך מסלול, אפשר לנסוע שם מהר לפחות, זה הדבר היחיד שיש שם. ובין נבדה לקליפורניה נמצאים הרי הסיירה נבדה. ואני עוברת בהרי הסיירה נבדה, עוצרת שם באזור על יד אגם טאהו למי שהיה, יש שם אזור התרעננות, עוצרת לצהריים שם, ואני כזה מסתכלת, וערים, גם פה יש ערים, גם פה יש דובים. אמנם אין גריזלי, יופי, אבל יש דוב שחור. ואני יודעת, אולי פה אני אראה את הדוב. למרות שזה כאילו, זה על הכביש הראשי, זה אזור כזה שעוצרים כל הזמן, אז כאילו, לא נראה לי יבוא לפה דוב, אבל מי יודע.
ואני שם עושה את ההפסקה והולכת לשירותים, עוד מסתכלת קצת, יש שם איזה אגם קטן, והולכת לשירותים. מחוץ לשירותים, על הרצפה, יש שמיכה. על השמיכה יש כל מיני שרשראות, תכשיטים, צמידים, כל מיני דברים כאלה, חרוזים וכזה. אין אף אחד, מסתכלת, אין אף אחד, מוזר. אוקיי, נכנסת לשירותים. שומעת ככה את השירותים, זה מישהו שם היה, יצא. יוצאת החוצה, עומדת שם בחורה. צעירה, צעירה אצלי זה יחסית, כן? צעירה ממני. עומדת שם על יד הזה, ואני ככה שוב ניגשת לשמיכה, מסתכלת וזה. אז היא לוקחת מקל של מטאטא, היא עומדת מצד אחד של השמיכה, אני מהצד השני. לוקחת מקל של מטאטא, להזכירכם קורונה, צריך לשמור על מרחק. ועם המקל היא ככה מרימה שרשרת אחת, וככה מגישה לי אותה. והיא אומרת לי, וזאת הייתה השרשרת שהייתה ממש מולי מקדימה, קרובה אליי. והיא אומרת לי, השרשרת הזאת, רגע, נעשה השטק למי שזה, למי זה דליה? מישהו, לא יודע. היא אומרת לי, השרשרת הזאת, האבן שלה היא אמתיסט סגול, שזה אבן המזל של חודש פברואר, והיא בצורה של דוב, והיא נועדה לריפוי ולאומץ. ואני מסתכלת עליה ככה, ואיך אומרים, נפלה לי הלסת. אני אומרת לה, וואו, איך ידעת? קודם כל, אני ילידת פברואר, זאת אומרת, אמתיסט זה אבן המזל שלי. חיפשתי דוב, לא מסוכן, הנה הוא, זה בצורה של דוב, הוא לריפוי ואני מרפאה, ולאומץ, ודרש ממני המון אומץ לצאת למסע הזה ולעשות אותו וכל הדברים האלה. ואני אומרת לה, וואו, איך את ידעת שזה הדוב שחיפשתי? איך ידעת שזה שלי? והיא כזה מסתכלת עליי ואומרת לי, אני לא יודעת, אני סתם, זאת השרשרת הכי יפה שהייתה פה. אז אני שואלת אותה, תגידי, מי את? מאיפה את? והיא אומרת לי, אני אינדיאנית, אינדיג'נס, מה שנקרא, אינדיאנית אמריקאית, משבט הנאווחו. אז אני אומרת, רגע, אבל נאווחו זה שם על יד, זה באריזונה, יוטה, זה באזור ההוא. אז מה את עושה פה? והיא אומרת לי, תראי, יש קורונה, אין עבודה. הקורונה, הם חטפו אותה מאוד קשה. בעבר האינדיאנים, כאילו, בהיסטוריה שלהם, האמריקאים שניסו להיפטר מהם, נתנו להם מחלות זה עוד לא היה אמריקאים, אני חושבת אז, אבל המתיישבים הלבנים, נגיד ככה, שהגיעו, הביאו מחלות מאירופה שהאינדיג'נס לא הכירו וחלו, והרבה מהם מתו מהמחלות האלה. גם הקורונה הייתה להם מאוד קשה, ולכן הם גם היו עם סגרים ומסכות וכל זה, והרבה אנשים חלו והיו בבתי חולים וכל זה. קיצור, היא אומרת לי, אני עברתי לפה ובאתי כדי למכור את התכשיטים. סבבה, אז אני קונה ממנה את השרשרת הזאת, ועוד איזה משהו, רק לעזור לה קצת כלכלית, ואני הולכת עם זה לאוטו, ועונדת את השרשרת הזאת. וכשאני עונדת את השרשרת, ככה לשנייה ראיתי חיזיון. ראיתי את עצמי בתור אישה אינדיאנית מבוגרת, יושבת על איזה מין בול עץ באזור של מין שדות פתוחים כאלה של עשבים כאלה, ו-Great Plains האלה בארצות הברית, מחוץ לאוהל, מחוץ לטיפי, וכאילו עוסקת במלאכות היומיום, כזה מבשלת, תופרת, זה, אני אגב גם תופרת, מעצבת אופנה במקצועי, ותופרת יש לי מתפרה.
שזה ככה מאוד התחבר לי, אבל אני ידעתי שהיא מרפאה. כולם ידעו שהיא מרפאה, והיה לה כבוד, כאילו, יש לה כבוד, היא מרפאה. מה שנקרא medicine woman, או שמן, שמנית. ועם החיזיון הזה, והידיעה הזאת, שהיא זאת אני, אז באה לי פתאום תובנה. השם המשפחה שלי, מהגרוש שלי, שהיינו ביחד 25 שנה, ואחר כך התגרשנו, אבל אני השארתי את השם, היה ברמן. ופתאום בא לי תובנה כזאת, שברמן, המשמעות שלו זה איש דוב, bear man, זה שם גרמני. ואז, וזה פתאום התחבר לי עם הדוב, ואני אומרת, רגע, אבל אני לא איש, אני אישה. ואז זה השתנה ל-bear woman, וקיבלתי את השם הזה bear woman, והרגשתי שהטיליון הזה של הדוב, אני קיבלתי אותו כמו מין מדליה לאומץ. עברתי איזשהו תהליך, עמדתי בכבוד מול הפחדים שלי, וקיבלתי מדליה לאומץ, אומץ וריפוי. ומאז השם הזה bear woman הלך איתי בלב. במשך שנתיים זה היה הסוד שלי, פחות או יותר. אמרתי את זה לכמה אנשים, אבל זה נשאר בקטע הזה של הסוד שלי. אבל זה נתן לי להרגיש אומץ וכבוד וגאווה על התהליך הזה. אבל לא תמיד הרגשתי ככה. היו תקופות בחיים שלי שלא הרגשתי כל כך עוצמה עם עצמי. היו תקופות, למשל, כשלמדתי עיצוב אופנה, לפני 30 שנה, במכללת ויצו חיפה. אני אגב מקיבוץ מזרע. בסמסטר האחרון, אני הייתי די כזה מפוחדת, אבל נורא נהניתי מלימודי האופנה והעיצוב האופנה, ולמעשה הלכתי ללמוד כי רציתי להיות מורה לתפירה. אבל הלימודים הם מאוד רחבים, כן? של כל תחומי הטקסטיל והאופנה. בסמסטר האחרון, ממש בשנה האחרונה, שהתחלנו לעבוד על הקולקציה של סיום, הפרויקט סיום שלנו. ואני עשיתי קולקציה שהיא הייתה בהשראת העלייה הגרמנית, שהמשפחה שלי הגיעה בעלייה הגרמנית, וממש תוך כדי העבודה הזאת, אבא שלי קיבל התקף לב. אני הייתי זאת שהגיעה אליו, זה חמישי בערב חוזרים, הסטודנטים חוזרים הביתה, כן? התקשרתי לאבא להגיד לו שמראים את הזקן והים בטלוויזיה, זה היה ספר שמאוד, סיפור שמאוד אהבתי, ובעלי דאז מאוד אהב אותו. אבא שלי היה מורה לעברית, אז הוא ככה תמיד עזר. הבעל שלי לשעבר, הגרוש שלי הוא מקליפורניה, והוא עשה עלייה, אז התחתנו בארץ, בקיבוץ, הוא בא לאולפן בקיבוץ. ואני שומעת משהו בקול של אבא שלי לא רגיל, משהו כזה, והוא אומר לי, אני חולה, יש לי מקיא, אני יודעת, משהו לא זה. קיצור, אני הולכת לראות מה שלמה, ואני מוצאת אותו יושב על יד השולחן שלו, וכזה, הוא לא מרגיש טוב, ידיים קרות, ואני אומרת לו, ממתי זה? הוא כבר מאתמול בלילה הוא מרגיש לא טוב. התקשרת למרפאה או משהו, אחות, שום דבר. זאת אומרת, הוא ישב מאתמול בלילה, הייתה לו הרצאה, הוא היה עושה הרצאה על ספרות לקשישים, חזר הביתה, הרגיש לא טוב, התמודד עם זה, הקיא קצת או משהו, חשב אולי משהו קיבה. גברים, רק שתדעו, בעצם גם נשים, שלפעמים סימפטומים של התקף לב, זה
הקאות או תחושה של כאילו, איך קוראים לזה? של תחושות כאלה של כאילו קלקול קיבה או משהו כזה. בקיצור, טוב, אז אני מזמינה לו אחות, והיא באה וזה, ואז היא מיד הזמינה רופא, והם כבר, הם עושים, היא כבר הבינה, היא הייתה אחות מצוינת, היא מיד הבינה מה קורה, אבל עשו אק"ג, עשו זה. הזמנו אמבולנס, ויאללה. עכשיו, אני ניסיתי להתקשר לאחותי הגדולה, וכבר היה קצת יותר מאוחר, היא לא ענתה לטלפון, וזה, בקיצור, אני עולה איתו לבית חולים, אני הקטנה. ואיזה פחד ואיזה... אני הקטנה במשפחה, אנחנו היינו 5 אחים, אחד נהרג אז 4. נסעתי עם אבא לבד באמבולנס לבית חולים. שאלו אותי מה שם האב שלו, כי באנו בלי התעודת זהות שלו, ואני בכלל לא זכרתי את שם האב, כן? זה לא שהיה לי סבא בחיים, כן? אבל שם האב. אבל בכל אופן, ביום למחרת שסיפרתי לאחים שלי, הם אמרו לי, איזה גיבורה את הצלת את אבא. הבאת אותו לבית חולים, הכניסו אותו לטיפול נמרץ נשימתי, היה לו גם אסתמה. 2 נסיעות וזה בית חולים, וכל פעם הוסיפו לו עוד צינור, אחרי שבוע הם הכניסו לו צינור נשימה לכאן, שכבר לא יהיה לו את זה בגרון. ואחרי 2 שבועות, אבא נפטר. וזה היה שוק, זה היה שוק, כי אמרו לי שהצלתי את אבא. וכל הזמן כזה, אתה יודע, אולי יבריאו אותו, אולי אמרו שהלך לו 80% מהלב, אולי ישתילו לו לב, וכאילו אני בתמימותי, כן? אדם בן 72, יש רשימה כזאתי להשתלות לב. אז אני חטפתי מין, כאילו, למה אמרתם לי שאני הצלתי אותו? אני לא הצלתי אותו. אני לא גיבורה, אני לא... אני נכשלתי, אני לא יכולתי לעזור לו, אני לא יכולתי לרפא אותו. והדבר הזה למעשה עשה אצלי שינוי בתודעה, בתפיסה, שעד אותו רגע אופנה הייתה מרכז עולמי, והייתה הדבר החשוב ביותר בחיי, ומאותו רגע נטמן הזרע של הריפוי. וזה עשה לי את השיפט, ואז כשהגיעו אלינו, הגיעה מורה לרייקי ולימדה רייקי בקיבוץ, הלכתי ללמוד רייקי, קומפיוטר. תודה רבה. יש קטעים טכניים, תודה רבה לאורי, שהוא לא רק מאלף כלבים, הוא גם מאלף מחשבים וזומים. אוקיי, אז נתקדם. בקיצור, נכנסתי לעולם הרפואה המשלימה, בגלל הדבר הזה. נתקדם הלאה ונגיע לענייננו. אני עברתי לארצות הברית לפני 20 שנה. נולד לי הבן עוד בארץ, אבל עברנו, הוא היה בן 2 כמעט. הסתבר שהוא גם ילד מיוחד, שזה כשלעצמו יש לו את האתגרים משלו. והתחלתי אחרי שנים של עיסוק בעיקר בתפירה, התחלתי לחזור בסביבות 2019, הגוף שלי התחיל להגיד לי, גברת, לא לעולם את תתפרי, מתחילה להתבגר, זה כבר לא העיניים, הידיים, התחילו לי כל מיני תופעות בגוף, ואז החברה המדהימה דליה שוהם שנמצאת איתנו כאן, הכירה לי את הג'וס פלאס, שהכניס אותי גם לעולם הזה של התזונה הנכונה והאורח חיים בריא. הוספתי את זה לארסנל שהיה לי כבר מקודם של כל מיני שיטות טיפול כאלה ואחרות, שיטת בוהן, שחזור גלגולי נשמות, מסאז' קצת עשיתי רק את הבסיס, אבל כי זה היה יותר מדי פיזי בשבילי.
הרייקי תמיד נשארה איתי. ובאמת הג'וס פלאס החזיר אותי, איך אומרים, לחיים, לעצמי, והרגשתי שאני צריכה לחזור חזרה לעניין הזה, לעולמות האלה של הרוח, של הלימוד, של הריפוי, של הטיפול וכל זה. במקביל אני עוסקת כל הזמן בתפירה, ויש לי את המתפרה שרכשתי לפני 12 שנה. אז מתוך החזרה שלי לתוך זה, התחלתי שוב יותר לקבל תקשורים. והתחלתי להרגיש שאני צריכה יותר להשתמש בכלי הזה, ולכתוב ספר. גם זה סוג של, התחילו להגיע אליי מין תובנות כאלה, שאני צריכה יותר כאילו להעביר את התקשורים האלה. ב-22, שנת 22, שנתיים אחרי הסיפור הזה של ילוסטון, עזרתי אומץ סוף סוף והחלפתי את השם שלי רשמית מברמן לבר וומן, ובעצתו של אדם שעוסק בנומרולוגיה גם הוספתי את השם יהלומית כשם נוסף פרטי, בשביל שהמספרים, אתם יודעים, יסתדרו יותר טוב עם תאריך הלידה. וזה היה מעניין אגב, התהליך הזה, כי בארץ הוא שונה מאשר בארצות הברית. בארץ זה קלה קלות, ארצות הברית זה, איך אומרים, אוי ויי. אבל דבר נוסף שעשיתי זה לנסוע לבקר את הנאבחו. הטיול הזה, הפעם כבר היה לי קצת יותר קל פשוט לנסוע לבדי, אבל הטיול הזה היה מרגש וטיול מדהים כשלעצמו. נסעתי לעיר הבירה, so called עיר הבירה של הנאבחו, שהיא ווינדו רוק, שהיא באריזונה, ממש על גבול ניו מקסיקו, אבל השמורה האינדיאנית, אי אפשר, מי שלא אינדיאני לא יכול לגור בה. ואין שם כאילו, אין שם מלונות, אין שם... אז העיר הקרובה ביותר לווינדו רוק נמצאת בניו מקסיקו, במרחק חצי שעה נסיעה, חצי שעה כי נוסעים לאט, לא כי זה ממש חצי שעה מרחק. והיא נקראת גלופ. אז אני התמקמתי שם, והתאהבתי פשוט במקום ובאזור. עשיתי שם, הייתי שם שבועיים, הייתי בשווקים, דיברתי עם אנשים, פגשתי שמן, שזה גם היה לי מין תחושה כזאת שאני הולכת לפגוש אותו, וזה הסיפור בפני עצמו, אני אספר אותו בהזדמנות אחרת. אבל התחלתי לקבל ככה יותר מסרים ודברים. שבוע לפני 7 באוקטובר, שימו לב, ביום ראשון זה היה בדיוק שבוע לפני, אני עשיתי איזושהי מדיטציה שהסכמתי לעשות את מה שנועדתי כאילו לעשות, והתחלתי, ביקשתי מסר וקיבלתי מסר מאיזושהי ישות שקראה לעצמה גמליאל בן מטטרון. ואני אומרת, אוקיי, מטטרון אני יודעת מלאך, אחר כך למדתי שביהדות בכלל אסור להגיד את השם המלא, קוראים לו מטה, שאני חושבת לי עם פייסבוק שהעבירו למטה, אני מניחה שצוקרברג ידע את זה. אבל בכל אופן, גמליאל התחיל להעביר לי מסרים לעולם. והמסרים מדברים על עולם שהוא עולם של אחדות, עולם של אהבה, עולם שבו, וואו, אני מתחילה לדבר על זה ואני מרגישה את האנרגיה, בום, נכנסת אליי. עולם שאין בו גבולות, עולם שאין בו מלחמות, עולם שכל בני האדם מכל המדינות מרגישים ויודעים שהם עם אחד, כי אנחנו אנושות. אנחנו כולנו בני כדור הארץ, כולנו אזרחי כדור הארץ. ואנחנו עובדים ביחד כאנושות אחת על העולם הזה, שאנחנו כולנו אחדות. ואני התחלתי לשאול אותו, כי הוא אמר שכשכולנו
מרגישים שאנחנו אחדות אחת, אז אנחנו לא שונאים אחד את השני, אנחנו לא גונבים, אנחנו לא עושים דברים רעים אחד לשני. ואז התחלתי לשאול את השאלות, דברים כמו למשל 10 הדיברות, הרי קיבלנו את 10 הדיברות כדי שיעזרו לנו, בין היתר, להסתדר אחד עם השני, נכון? לא תגנוב, לא תרצח, כאלה. והוא הסביר לי איך שלמעשה כשנגיע למצב הזה, לא נצטרך את 10 הדיברות, כי אנחנו לא נהיה במצב כזה של לגנוב, כי למעשה אנחנו נהיה בשותפות של כל דבר. כי אם לאחות שלי חסר משהו ולי יש, אני לא אתן לה, ברור שאני אתן לה. ואם האח שלי בצרה, אני לא אעזור, ברור שאני אעזור. אז כשכל האנושות היא בתחושה של אחים, של אנחנו ולא הם, זה לא אנחנו והם, אלא זה אנחנו, אז אין צורך אפילו ב10 הדיברות. קיצור, התחלתי לכתוב כתבתי את המסרים במחברת כי אני מהדור הישן וזה נוח לי לכתוב ביד. התחלתי להקליד אותם, זה בעברית, ולדבר על הספר, אבל גמליאל אמר שהספר מיועד לכל האנושות. ובואו נגיד, אוקיי, תכלס, אני אוציא ספר והוא בעברית, איך אני מגיעה לכל האנושות? אז אוקיי, נעבור לאנגלית. בסדר, אני חיה פה, אנגלית שלי די טובה. נעבור לאנגלית, אבל תכלס, איך מגיעים לכל האנושות? אז שאלתי את היקום, כמו שאני רגילה לעשות, איך אני מגיעה? ואז אמרו לי, הגיעה אליי התשובה, את עושה שיחה בטד, TEDx. וכאילו, כן, ראיתי שיחות TED ביוטיוב, אבל מה שאני ידעתי זה ששיחות TED מגיעים לשם פרופסורים, אומנים, אנשים כאלה, שעושים שיחות TED. לא כל אדם מהיישוב יכול לעשות שיחת TED, נכון? לא נכון. TEDx, כמו שאמרתי, זה ארגונים פרטיים, והם מחפשים את האנשים האלה, שיש להם מסר להביא אל העולם, ולא משנה באיזה תחום המסר הזה. אם בוער לכם בנשמה, והדבר הזה בער, זה התחיל לבעור לי בנשמה, להוציא את המסרים האלה החוצה. כאילו קיבלתי מתנה, וקחו. ועכשיו, זה היה סוף שבוע, הראשון אצלנו זה הרי סוף שבוע, ואני בשני לא עובדת, היה לי סוף שבוע, כתבתי את תחילת המסרים האלה, ואז היה לי שבוע עבודה מטורף, כי ב7 לאוקטובר הייתה לי טיסה לארץ. למה? כי היו כל מיני דברים שהייתי אמורה להגיע אליהם בארץ. הקיבוץ היה בן 100, היה לנו חגיגות ה100, היה איזה קורס שלקחתי והוא עמד להסתיים, היו בדיוק 2 פגישות, ועמדנו להיפגש לעשות חגיגה פיזית ביחד, והיה לי עוד משהו. בקיצור, עמדתי להגיע לארץ, לעלות על טיסה ב7 לאוקטובר. כולנו יודעים מה קרה ב7 לאוקטובר, והטיסה שלי התבטלה. עוד ביום שישי בערב, כמובן, היות ואנחנו 10 שעות אחורה, התחלנו לקבל מסרים בארצות הברית על מה שקורה בארץ, שעוד לא היה ברור ועוד לא יודעים, אבל התחילו להגיע כל מיני מסרים. ועוד בשבת בבוקר אני לא ידעתי, אני עולה למטוס, לא עולה, ואני שואלת את החברת תעופה, והם אומרים לי, הטיסה יוצאת כרגיל, ואני כזה, לנסוע, לא לנסוע, לא יודעת, אני מנסה לשאול את המשפחה, את המארגנים של הזה, ואף אחד, אנשים אומרים לי, לא, כאילו, וזה כבר היה בארץ בערב, כאילו כבר ידעו, בוא נגיד, היה כבר מושג קצת על מה שקורה, גם אם זה עדיין לא היה ברור לחלוטין. אבל אז החברת תעופה באמת החליטה לבטל טיסות, והם פתרו לי את הבעיה. עכשיו, נוצר מצב שהיות ואני הודעתי שאני לא אהיה שבועיים, ושהמתפרה שלי סגורה, ואני נכנסתי להלם כמו כולם, אבל
אז אני דבר ראשון התחלתי להשתמש ביכולות ריפוי שלי וברייקי, ולשלוח רייקי לארץ ולפצועים ולמשפחות ולחטופים ולעשות טיפולים ברייקי וכזה. אבל אני התחלתי להבין שהעזרה הכי גדולה שאני אוכל לתת זה להוציא את המסרים האלה החוצה. ואז כששאלתי באמת את היקום איך אני עושה את זה, איך אני מביאה את המסרים, אמרו לי שיחת TEDx. איך אני עושה את זה? איך מגיעים לבמה הזאת? איך מדברים? אני בחיים לא דיברתי על במה. כן, שרתי במקהלה. במקהלה עומדים 20 בנות, עמדנו, או 30 ושרנו ביחד. אני הייתי קטנה, אחת בין כולם כזה, מתחבא. איך את עומדת על במה ומדברת? באנגלית, כדי שזה יגיע לקהל בינלאומי. על איזה במה? איך את מגיעה לשם בכלל? אז הגיעו אליי התשובות. יש ארגון שמלמד בדיוק איך עושים את זה. איך לדבר, איך לעמוד על במה ולדבר ולהגיש שיחה. זאת לא הרצאה, זאת שיחה. זה לא מרצה שעומד ומרצה ומשעמם, זאת שיחה כמו השיחה שעשיתי כאן. יש בה סיפור חיים, יש בה את האישיות שלנו, אנחנו מגישים את עצמנו. יש בזה הרבה אומץ, יש הרבה פחדים שאנחנו צריכים להתגבר עליהם. הארגון הזה מלמד אותנו איך לבנות את השיחה נכון, לדייק את עצמנו, לדייק את השיחה שלנו, מה אנחנו רוצים להגיד, מהו הרעיון? הרעיון שהוא חדש, גם אם דיברו עליו קודם. עכשיו בואו, הרעיון הזה שאני הצגתי לכם, כן, שאין ארצות, אין גבולות. כולנו מכירים את Imagine של ג'ון לנון, נכון? שמענו ושרנו אותו. Imagine there's no countries, there's no religion, right? יופי של שיר, שיר מדהים, אני מתה על השיר הזה. איך זה שזה לא קרה עד היום? למה זה לא קרה עד היום? מתוך המסרים שקיבלתי, מתוך ההבנה שלי כמי שחיה וגדלה בישראל, משפחה שכולה, אני שקלתי את אחי ב-68 כשהייתי בת 3, בהתשה, הוא היה הראשון או בין הראשונים שנהרגו במלחמת ההתשה. הוא היה בתעלת סואץ. נפגע מצלף מצרי על גבול התעלה. עם כל התובנה שלי מתוך החיים האלה במלחמות והדו-קיום הזה והרצון שלנו בשלום ואני כמרפאה עם התובנות שלי בריפוי והתובנות של אחדות כל המסרים שגם ליאל העביר לי. אני הבנתי שהסיבה שאנחנו ממשיכים להילחם, מעבר בוא נדבר על אדמות ועל משאבים, וכאילו, אוקיי, הרוסים רוצים את המשאבים של אוקראינה, כזה, נכון? אבל מעבר לדברים האלה, כן, למשל, אנחנו היהודים, ארץ ישראל, זאת האדמה, הארץ המובטחת שלנו, נכון? כי הבטיחו לנו אותה, בתנ"ך כתוב שהארץ הזאת, ויש שם תיאורים, יש אפילו תיאור שהוא מהפרת והחידקל שם, איראן ועד הנילוס. תיאור, נכון? בואו נחשוב רגע. בזמן העתיק, הפרת והחידקל על הנילוס, זה היה העולם. זה העולם העתיק.
אבותינו הכירו את העולם כארץ הזאת שהייתה מפרס ועד מצרים. זה היה העולם. הם לא ידעו שיש עולם מעבר לזה, בטח לא אוסטרליה ואמריקה. הם לא ידעו שהעולם עגול. איך ישות שבאה לתקשר עם בן אדם כמו אברהם, או כמו כל אחד מאבותינו שחיו אז, יעקב, מלאכים שהגיעו, זה אותן הישויות ואותם המלאכים, איך הם יכלו להראות להם, להסביר להם, שכל העולם הוא יהיה שלנו, שלך, שלכם, של זרעך. ומי זה זרעך? זה כל האנושות. זרעך זה לא מי שיש לו את הדת היהודית, הרי אפשר להתגייר. מה זה הדת היהודית? זרעך זה כל האנושות, זה שם חם ויפת. מה זה אומר? שכל כדור הארץ הוא שלנו, של כולנו. והדתות הן לא משנות בכלל. אז התפיסה, אני הבנתי שיש לנו כאילו טעות בתפיסה שלנו, שאנחנו עדיין מחוברים לתפיסה של אז, שהארץ המובטחת זאת הארץ הזאת, האדמה הזאת, ארץ ישראל, שאנחנו קוראים לה ישראל היום. ואנחנו רבים עליה כי היא שלנו, והיא לא שלכם. זאת אומרת, יש אותנו ואותם. זאת אומרת, יש דואליות, כאן אין אחדות. ויש זהויות שונות. יש לנו זהות יהודית, יש לנו זהות ישראלית. אנחנו מזדהים עם דברים, עם סמלים, עם דגלים, עם מדינה, עם ארץ. הצרפתים הם מזדהים עם צרפתים. אורי, נכון, אני רואה. אנחנו אחר כך, אני מקווה שאני אוכל להעלות את ההקלטה הזאת ונשלח את ההקלטה. כי זה כל פעם זורק, אני רואה, וגם לי זה קרה. אז הזהויות שלנו, הברזילאים הם ברזילאים, נכון? הצרפתים הם צרפתים, הסינים הם סינים. כל מדינה, כל דת, כל לאום, יש לו זהות. ויצרנו לנו דגלים, ויצרנו לנו שפות, ויצרנו לנו גבולות של מדינות. אז אנחנו חיים בתוך הזהות הזו שהיא חלק מאיתנו. קודם כל אני, השם שלי אפרת. אחר כך איפה המקום שנולדתי? המקום שנולדתי. עכשיו בואו נחשוב, תינוק שנולד על כדור הארץ, מי הוא? מה הוא? הוא לא יודע. הוא לא יודע. הוא לא יודע איך קוראים לו, הוא לא יודע איזה שפה הוא אמור לדבר, הוא לא יודע איזה דת הוא אמור להאמין בה, לא יודע באיזה ארץ הוא אמור להיות, הוא לא יודע על איזה גבול הוא צריך להילחם. מה הוא צריך? אהבה וחמצן, מזון, מים, כן? דברים להפעיל את הגוף. זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים את החמצן, מים, אוכל, לבוש, מקום מגורים ואהבה. עכשיו, גמליאל אמר, את כל החמצן, אוכל, מים, מקום מגורים, כל הדברים הבסיסיים, הישרדותיים, מספקת לנו עם האדמה, כדור הארץ, שהיא של כולנו. אהבה, אנחנו אחראים לספק. אהבה היא משהו שהוא בכמה דרגות מעל. ההישרדות, למי שמכיר את מערכת הצ'קרות, החלק ההישרדותי הוא בבסיס, הוא בצ'קרת הבסיס שלנו, או את הספירות בקבלה היהודית, הספירת, איך היא נקראת? הבסיס, המלכות נדמה לי נקראת, שמדברת על הבסיס ההישרדותי הקיומי. אהבה נמצאת בלב, הלב הוא זה שמחבר בין עליונים לתחתונים. התפקיד שלנו כבני אדם הוא לאהוב ולהביא אהבה. אז
האימג'ין של ג'ון לנון לא יכול לעבוד, כי אנחנו לא יכולים פשוט למחוק את הארצות, למחוק את הגבולות, כי זה חלק מהזהות שלנו. איך אנחנו פשוט, כאילו, אנחנו לא יכולים פשוט למחוק את זה. ואז אני הבנתי שאנחנו לא צריכים למחוק ולוותר על הזהות שלנו. למעשה אסור לנו לוותר על הזהות שלנו, כי האחדות היא שילוב של כל החלקים האלה בפאזל. כי הסינים מביאים משהו לעולם, הצרפתים מביאים משהו לעולם, היהודים מביאים משהו לעולם, ההודים מביאים משהו לעולם, תושבי גאנה מביאים משהו לעולם, כן? האמריקאים, כל עם מביא משהו לעולם, והכל מתחבר לפאזל אחד. אנחנו, איך קוראים לזה? אנחנו מערכת אקולוגית אחת, ולכולנו יש בה מקום, לכולנו. גם לפלסטינים יש בה מקום, לטוב ולרע, יש בה מקום. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להרחיב את התפיסה שלנו. להבין שאנחנו לא רק יהודים, לא רק ישראלים, אנחנו גם תושבי כדור הארץ. אנחנו גם תושבי כדור הארץ. עכשיו, אם כל תושבי כדור הארץ יתחילו לקרוא לעצמם מהיום תושבי כדור הארץ, וללמד את הילדים שלהם. אתם ראיתם שהיו וידאוים עכשיו שהחמאס מלמדים את הילדים להיות חיילים של חמאס. אני ראיתי גננת מתנחלת שלימדה את הילד בגן שזה להיות חייל ולהרוג ערבים. זאת אומרת, כל מקום אנחנו מלמדים את הילדים שלנו להיות ולעשות את מה שאנחנו מאמינים בו אולי, באותו מקום, באותו רגע. אם כל תושבי כדור הארץ היום יתחילו להגיד לילדים ולעצמם, אני תושבת כדור הארץ, אנחנו תושבת כדור הארץ, אנחנו אזרחי כדור הארץ. ובעקבות זה אנחנו גם נקים, יש לנו כבר את האום, so called, יש לנו סוג של ארגון בינלאומי. נקים ארגון בינלאומי, אבל כזה שאכפת לו מאנשים, כזה שאוהב, שידאג שלכל אדם על כדור הארץ יהיה מקום מגורים. זוכרים? אוויר, מים, מזון, לבוש, מקום מגורים. שידאג שלא יצא מקום, ששם יש, במקום אחד יש אנשים מאוד עשירים, במקום אחר יש אנשים שאין להם כלום. אנחנו תושבי כדור הארץ. אנחנו יכולים להפסיק להילחם תוך דור אחד. שימו לב, דור אחד. וזה המסר שיש לי להגיד מעל במת TEDx. אז יש לי בקשה אליכם, שמהיום תתחילו לקרוא לעצמכם תושבי כדור הארץ. ואפשר להגיד, אני תושבת כדור הארץ שהיום גרה בקליפורניה בארצות הברית. אני תושב כדור הארץ, אני גר בתל אביב בישראל. יש לנו אזרחות כפולה, משולשת. אני אזרחית ארצות הברית, אזרחית ישראל ואזרחית כדור הארץ. איינשטיין אמר פעם שאי אפשר לפתור בעיות בצורת החשיבה שיצרה את הבעיות. צריך לפתור בעיות בצורת חשיבה חדשה. אז זה צורת החשיבה החדשה. עכשיו אני הבטחתי לכם הגרלה על המתנה שלי, וגם בגלל שאנחנו כבר בזמן, אז אני אעשה הפסקה קטנטנה לשתות מים, או איך אומרים, נוזלים פנימה, נוזלים החוצה, ואז מי שרוצה לקבל פרטים על התוכנית במדויק, שאם יש לכם מסר שבוער לכם בנשמה, ואתם רוצים להגיע לשם, ורוצים את העזרה הזאת של לבנות את השיחה הזאת בצורה הנכונה,
שהיא גם, איך אומרים, תדבר אל הקהל, ללמוד לעמוד על הבמה ולדבר באנגלית, לדעת איך מגיעים לארגונים, איפה הארגונים, לקבל רשימה של כל הארגונים, לדעת איך פונים אליהם בבקשה, בקשה שהיא מנוסחת נכון, באנגלית, עזרה באנגלית גם, אני יכולה לעזור גם בזה, ותמיכה ועזרה לכל אורך הדרך, וכשאתם מסיימים את התהליך הזה, מדייקים את השיחה שלכם, מקבלים עזרה של כתיבת השיחה, של לדבר אותה, של להתאמן עליה, על הבמה מדברים, צריך ללמוד את זה בעל פה. אנחנו לומדים את השיחה בעל פה, שיחה של 15 דקות, בעל פה, ומגישים אותה, והיא מצולמת. כל ארגון כזה מצלם את השיחה, ואחרי שהיא מצולמת היא מועלית לאתר יוטיוב של TED, האתר הרשמי של TED, ולאחר שהשיחה עלתה לאתר של TED, החברה הזאת גם מקדמת לכם את השיחה הזאת לכמות של מסוימת של צפיות שהיא מתחייבת לקדם אותה. אני לא זוכרת כרגע בדיוק את המספר, אז אני לא רוצה להגיד אותו, היה בו 8. למה? כי 8 זה מספר של אינסוף, זה מספר של שפע. לא זוכרת אם זה היה 80,000, או בכל אופן מספר גדול ויפה של צפיות, שהם מתחייבים לקדם לכם את השיחה הזאת. וכמובן אתם מקדמים אותו. שיחה כזאת מקדמת אתכם כמומחים בינלאומיים בתחומכם. שיחה כזאת מאפשרת לכם, אתם שמים את עצמכם במקום בינלאומי. אתם שמים את עצמכם בקידום אדיר בינלאומי בתחום שלכם. בין אם זה אילוף כלבים, בין אם זה חיים, חיי רווחה ותזונה נכונה, בין אם זה איך לילד רוחנית, או בכל תחום שהוא. אני רואה, הנה למשל יפעת, יציבה נכונה, אורגונומיה. אתם מצטרפים לקהילה של אנשים שהם כמוכם, שיש בהם בוער להם את האש הזאת להביא את הדבר הזה שלהם, את המסר הזה לעולם. בכל תחום, בכל תחום. AI, אני יודעת, טבע, אהבה, וזה מדהים לראות מישהו שהיה חייל בצבא, מפקד, הוא פתאום מדבר על אהבה. מישהי שהייתה חולה והצליחה לרפא את עצמה בזכות טיולים ביער, והבינה את האנרגיות של העצים, כאילו, דברים מדהימים. אז, מי שירצה לקבל את הפרטים היותר מדויקים על התוכנית הזאת, אז ניקח שנייה דקה, אבל אני אעשה לרגע, הבטחתי ואני אקיים. אני רוצה לתת מתנה טיפול רייקי אחד מרחוק למישהו שאני אגריל פה, שזה יהיה אחד על אחד איתי, אנחנו ניפגש בוואטסאפ או בזום, מה שבא לכם, ואני אעשה לכם טיפול שמלווה בתקשור. אז אני אעשה את ההגרלה. דבר נוסף, אני התחלתי, מי שבא לו, אני התחלתי פשוט לעשות רשימה כל חודש, שאני במשך חודש שלם שולחת להם ריפוי. כל ערב אצלי זה יוצא בוקר בארץ, זאת אומרת שבבוקר אתם מקבלים בוסט של אנרגיה, שמאפשר לכם, מגביר את מערכת החיסון, מאפשר לכם לצאת ליומכם ככה בשמחה ובכיף ובטוב, עם אנרגיה טובה של ריפוי, עוזר לכם לא להיות חולים, עוזר לכם להמשיך את מה שאתם עושים,
עוזר לישון יותר טוב בלילה, להוציא חרדות, להירגע, עוזר בהמון תחומים. אני בדרך כלל עושה את זה ב-250 שקל, כי טיפול אחד הוא 150 שקל, אז אמרתי חודש שלם 250 שקל, אבל אמרתי, בגלל שרק הייתה לי יום הולדת, זה היה בסוף פברואר ואולי יותר אמצע, אבל כזה. אז אמרתי, אני אעשה הנחה ואני אתן את זה ב-180 שקל. למה? 180 כי 18 זה חי, עם ישראל חי, כפול 10. אז חי שקלים כפול 10, 180, בשביל חודש שלם. אתם לא צריכים לעשות כלום, כי אתם ישנים וזה יוצא כאילו לפנות בוקר או כשאתם קמים. אני שולחת לכם, יש לי רשימה של שמות, אני צריכה שם ושם משפחה, ואני שולחת לכם את האנרגיה ב-180 שקלים. למי שירצה, פשוט דברו איתי בפרטי. אז אני אעשה עכשיו את ההגרלה, מי יקבל טיפול אישי. אוקיי? אז בואו נראה, אנחנו נעשה את זה בצורה אנרגטית. מי יצא לי? אורי. קיבלת טיפול אנרגטי מתנה, 1 על 1 איתי. אנחנו נהיה בקשר. הוואטסאפ שלי כתוב פה, אולי תרשום לך. אני אצטרך לרשום לי, תעביר רק, תשלח לי וואטסאפ, אבל תעביר את זה לקידומת של ארצות הברית. אוקיי, כתבת לי, אז אני אצלם איך לרשום לי. אז בואו ניקח לנו שנייה, מי שזה מספיק לו יכול לעזוב. בואו נראה, יש פה שאלות או כתוב, אני פשוט לא עקבתי אחרי הזה. נזרק החוצה. תחושת שייכות, נכון, נוגה? משרד פנים לכדור הארץ. זה יופי, נכון? צריך לחשוב על זה. אני רק אכתוב לי את המספר טלפון שלך, צ'יק צ'ק. קחו לכם אם רוצים לשתות משהו או שירותים. גם אני אשתה. ואני רק אכניס את המספר הזה, נו קונטקט. זה אורי. ישראל. אורי. כן, אפשר מי שבא לו לדבר וזה. אמרתי אורי, לא אורי, אורי. אורי. אורי? אורי? בסדר. זה שם מקסים, יש בו המון אור. טלפון. 55, רגע, אני אשים משקפיים. ארכיב משקפיים, סליחה. כולם היום אומרים אני אשים בגדים, אשים משקפיים. אבא שלי היה מורה לעברית, הוא היה עושה או-הו, שכל פעם שמישהו דיבר לא נכון בעברית. אז אני רושמת לי, אם עוד מישהו רוצה להיפגש איתי 1 על 1, כי עם הרבה פה לא נפגשתי עדיין, אז זה. איזה מספר יפה יש לך, אורי? אורי. או אורי אמרת. אורי. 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 בקיצור, באנגלית זה my life. נו, נעשה לך ככה חיים כלליים. כן. אורי, האור שלי, נכון? אה, אז הנה, אני רק שלח לך שלום, פשוט שתדע שזה אני, הנה. אוקיי. טוב, אורי מירס או מיירס? נירס. מירס. אורי מירס. יש לי כלב, אגב, אני אשמח אנחנו נדבר ב1 על 1 גם על זה.
איך לעזור טוב, לו שלא נכון. ינבח על הלקוחות שלי. הוא אצלי בחנות והוא נובח, הוא עכשיו קצת פחות, אבל עדיין. סבבה, נדבר על זה, למה לא? יש אחד, עמוס בוויז שעוסק בזה, שפגשתי אותו, עמוס אבל יוגב, כן. הוא אמר שהוא רק בפיזי. כאילו, הוא היה מוכן אולי בוואטסאפ לעשות איתי הדרכה, אבל כזה, הוא ממש רק בפיזי. אוקיי, יופי. אוקיי, אני מניחה שמי שעדיין פה רוצה לשמוע יותר על התוכנית הזאת, אז אנחנו נמשיך עם זה עוד כמה דקות. זו תוכנית שמצאתי, הקים אותה בחור קנדי, שעשה כמה שיחות TEDx. בשיחה הראשונה הוא אמר לי, הוא כאילו אמר שהוא בכלל בא כאילו אפילו לא התלבש יפה, בא עם איזה מין לבוש מאפן כזה, ועשה את זה בקבוצה קטנה יחסית. והוא ראה שיש הרבה אנשים וזה הולך וגובר. לא יודעת אם זה האנרגיות שקיימות היום ביקום, או אנשים הבינו שהשיחות TEDx האלה זה בעצם כלי לקידום, זה כלי קידום. ואין סיבה שרק אנשים מפורסמים שהצליחו כאילו לפרסם את עצמם בתחום כלשהו, יביאו את הרעיונות שלהם, כי הנה, כמו אני, מי אני, כאילו, תמיד הייתה לי הרגשה של הקטנה, אני הקטנה במשפחה, אמנם בקבוצה שלי בקיבוץ אני הייתי הבכורה, אבל תמיד הרגשתי קטנה, ותמיד הרגשתי כזאת מפוחדת ומכווצת, ואיך, כאילו, מי אני שאני אגיע ודבר וזה. אז זהו, שהתפיסה היא שכל אחד וכל אחת טמון בתוכו הזרע המדהים הזה, אולי תקראו לו הזרע האלוהי הזה, הזרע הנשמתי הזה, שכשאנחנו מתחברים אליו, אל הנשמה הגבוהה שלנו, שאומרת לנו מה הדבר שאנחנו באנו לעשות כאן, והרבה פעמים אין לזה שום קשר איך אומרים? ל-day job שלנו, לעבודה שאנחנו מתפרנסים ממנה, כרגע. הרבה אנשים מתפרנסים ממשהו שהוא בכלל לא הדבר שהם אוהבים לעשות, שמעניין אותם. לכל אחד יש בפנים את הדבר הזה, וכשלמישהו יש את הרצון הבוער בנשמה, הם בכלל לא מדברים איתכם. כאילו, הכניסת הסף לתוכנית היא זה שיש לכם רצון בוער. זה לא משנה אם אתם דוברים אנגלית טובים או לא. זה לא משנה באיזה שפה אתם מדברים ומאיזה ארץ אתם באתם. זה לא משנה באיזה תחום. הם ידברו איתכם וישאלו אתכם באיזה תחום, וכאילו יבדקו. עכשיו הם אומרים, אם כבר מישהו אחר דיבר על התחום הזה, זה יותר טוב, כי זה אומר שזה תחום שמעניין אנשים לשמוע עליו. אתם תמצאו את הדבר שמייחד אתכם, כי זה לא שאף אחד לא דיבר על זה אף פעם, זה איך אני מדברת על הדבר הזה, זה מה החיים שלי והתובנות שלי והתפיסה האישית שלי מביאים לדבר המסוים הזה שאני מביאה. הקהל יעד שלי הוא מיוחד, הוא מסוים רק לי, ולכן כל אחד יכול להגיע לשם. אבל יש המון פחדים בדרך.
בקטע של השפה זה ממש, כאילו, למשל, אני המון שנים לא אפשרתי לעצמי ללמד באנגלית, כי הייתי רגילה ללמד בעברית, ונורא פחדתי שאני לא יודעת מספיק אנגלית, אני לא יודעת מספיק את המילים הנכונות ללמד את מה שאני צריכה ללמד ברייקי וכזה, והמבטא. אני שמעתי אישה, היא רופאת שיניים, סינית, היא חיה בארצות הברית. יש לה מבטא סיני כבד. עכשיו, אני במשך השנים פה בארצות הברית התרגלתי לשמוע מבטאים של כל מיני ארצות באנגלית. אבל אלוהים אדירים, האישה הזאת מדברת במבטא כל כך כבד סיני שממש קשה לי להבין אותה. והיא עושה שיחת TED על איך המבנה של הלסת משפיע על כל הבריאות של החיים, של הגוף שלנו. היא קוראת לפה הדלת של הגוף, והיא מסבירה איך למשל הגודל של הלסת משפיעה על הכל, על היציבה שלנו, על הבריאות שלנו, והיא אמרה משהו כמו, אם הפה הוא הגראז' של הבית, והדלת של הגראז' היא גדולה מדי, או קטנה מדי, היא לא מתאימה, תחשבו איך זה משפיע על כל הבית. אז מדהים לשמוע. אז זה קורה במהלך משהו כמו חודש או חודשיים. יש 4 פגישות זומיות נפרדות, שבהם אתם מדייקים את השיחה שלכם, את הרעיון, ולומדים איך לעשות שיחה. לשיחה יש מבנה. היא לא סתם. יש לה התחלה, יש לה אמצע, יש לה רעיון, כן? יש לה סוף, יש לה עליות ויש לה מורדות, יש לה ספרינקלס, מה שנקרא. אסור לנו לקדם את עצמנו בשיחה הזאת. אסור לנו להגיד, כתבתי ספר ואתם יכולים למצוא אותו בסטימצקי וכזה, למשל, או באמזון. אבל אנחנו כן יכולים להגיד שאני כתבתי ספר בנושא הזה. וזהו, זאת אומרת, לשתול זרע. מי שירצה למצוא את הספר שלי, אחר כך יעשה חיפוש ויחפש אותי, וימצא אותי. אנחנו יכולים לשתול זרע ולהגיד שאני כבר 30 שנה מלמדת רייקי ותקשור, וכך קיבלתי את המסרים שלי. ואז אנשים יבינו שאני מומחית עולמית בריפוי בעזרת רייקי ותקשור. אנחנו יכולים לשתול זרע ולהגיד שאני, אני יודעת, מאמינה בשלום עולמי, ואני ילידת ישראל, למשל, כן? זאת אומרת, אנחנו מכניסים את עצמנו לשיחה הזאת בדרך שהיא לא מחירתית. אסור לנו להיות מחירתיים בשיחה. אנחנו לומדים איך לעשות את זה. בואו נראה. התוכנית, אז יש לנו את 4 שיחות זום האלה. אנחנו מדייקים את השיחה. אנחנו לומדים איך לעשות את השיחה הזאת. נכון. אנחנו לומדים איך להכין בקשה לארגונים, שתהיה כתובה בצורה מדויקת, שלא נתפלסף יותר מדי, שיהיה בה גם כתוב בקצרה וגם יותר באורך את המסר שלנו. כשאנחנו פונים לארגון, הנה אורי חזר, אורי, אני מדברת עכשיו על זה אנחנו לומדים גם איך לפנות לארגונים. אנחנו
באחת הפגישות האלה אנחנו מדייקים את המסר שלנו וכותבים אותו בצורה המדויקת ביותר באנגלית, כדי להעלות את אחוזי ההצלחה שלנו בפנייה לארגונים. כי אנשים מכל העולם פונים לארגונים האלה, וכולה יש להם ערב של נגיד 1.5 שעות, שבתוכו אפשר להכניס X דוברים שמדברים 10 דקות או 15 דקות, אוקיי? אנחנו רוצים להגיע למקסימום הצלחה בפנייה לארגונים, והתוכנית הזו מבטיחה לנו, והם עוזרים לנו לכתוב את זה, והם בודקים את מה שכתבנו, ואנחנו עושים את זה עד שזה עובר את האישור שלהם. ואז כשאנחנו פונים לארגונים, יש לנו את הבקשה שכתבנו אותה, שיש בה גם את הקורות חיים שלנו, גם את ההצעה שלנו, על השיחה שלנו, אם יש עלינו דברים שאנשים אמרו עלינו, סרטונים, וידאו, כאלה דברים, יש לנו את זה שם, ובקצר ובארוך, כי יש כאלה שמבקשים, ספרי לי במשפט אחד על מה ההרצאה שלך, השיחה שלך, שיחה, לא הרצאה. ויש כאלה שמבקשים, אנחנו רוצים לדעת קצת יותר על השיחה ועל מי, תספרי לנו קצת יותר עלייך. זאת אומרת, יש כאלה שיבקשו יותר ארוך, יש כאלה שיבקשו את זה ממש קצר. יש כאלה שאתם ממלאים שם דף אחד, ויש כאלה שזה 5 דפים. אוניברסיטת ברקלי, אוי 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 אוי. יש שיחות שבאוניברסיטאות, יש שיחות שבאיזשהו מקום כאילו פתוח לקהל הרחב, יש שיחות שהן מועדון, מועדון לנשים, מועדון כאילו משהו יותר קטן, יותר אינטימי, יש שיחות לנוער, youth, שיחות TEDx לנוער, ואז השיחה צריכה להתאים, בוא נגיד לשפה של נוער, כן, לא ילדים קטנים, אבל ליוס, לנוער, לשפה לנוער. אז הם עוזרים לנו להכין את הדבר הזה, ואז אנחנו למעשה עובדים עם זה ועושים copy-paste לתוך הבקשות. ישנם מארגנים שמבקשים וידאו של 1 דקה או יותר, שבווידאו הזה אנחנו מדברים, כאילו מסבירים על מה אז אוקיי, בביזה אנחנו עושים 1 דקה, ואנחנו משכללים את 1 דקה שלנו כל הזמן. פה אנחנו עושים את 1 דקה שהיא מדויקת לשיחה שלנו, ואנחנו עושים וידאו נוסף קצת יותר ארוך, הם מלמדים אותנו איך לעשות את הוידאו הזה. הם קודם מלמדים אותנו להכין את הטקסט לוידאו, שאנחנו נעשה, לדייק אותו לשיחה שלנו, אחרי שכבר דייקנו את הרעיון ואת השיחה והכנו את השיחה. גם אם השיחה עדיין לא מוכנה, אבל המסגרת שלה כבר קיימת. אנחנו מדייקים את הוידאו לוידאו של 1 דקה, ואחר כך אנחנו עושים גם וידאו אחד ארוך יותר שאנחנו טיפה מרחיבים. הם מלמדים אותנו איך לצלם נכון את הוידאו הזה ביוטיוב, ואנחנו מכינים, מעלים אותו ליוטיוב הפרטי שלנו, בפרטי, איך זה נקרא? Unlisted. מצב של Unlisted, זאת אומרת שרק מי שמקבל אישור לצפות בו יכול לצפות בו, ואנחנו שומרים לנו אותו, ואז אם מארגן מסוים מבקש לראות וידאו שלנו, כי הם רוצים לראות איך אנחנו מדברים, איך אנחנו, אז מעלים להם את זה. לפעמים הם מבקשים לראות אם כבר דיברתם לפני קהל, אם הרציתם, אם אתם מוצאים הרצאות בביז לייב, לדוגמה, יש לכם, עשיתם הרצאות בביז לייב, יש לכם הקלטות, אפשר לתת דוגמה של הקלטה כזאת למשל, שהיא ביוטיוב. לפעמים מבקשים את זה
יוטיוב לפעמים הם מבקשים את זה ישירות מהמחשב או מהווידאוים שלכם. איך אומרים, הטכנולוגיה. אני קצת מאותגרת טכנולוגית, כמו שאתם מבינים, אבל אני לומדת המון. אני רוצה להגיד לכם שבתהליך הזה אתם צומחים, אתם לומדים המון, בין אם זה טכנולוגית. אגב, יש להם מחלקה טכנית שרק שעוזרת בנושאים טכנולוגיים. יש להם את הקהילה, שהיא קהילה מאוד כזאת, איך אומרים? א', היא מדהימה. זה אנשים מדהימים, כי זה אנשים שכולם באו עם הרעיון שלהם. כל מי שמצטרף אומר שלום ומציג את עצמו, ואנשים מגיבים אחד לשני. אחר כך יש כל יום בשבוע, יש משהו. יש יום אחד שהוא יום של תודות, אנחנו כותבים תודה על משהו. יש יום אחד שהוא יום של שיתוף, אנחנו משתפים משהו. יש יום אחד שהוא יום של טיפים, אנחנו משתפים טיפ. יש, אני יודעת, הבנתם את הרעיון, כל יום בשבוע יש משהו. מדהים. משתפים את הסרטונים האלה של הדקה, משתפים את הרעיון, שואלים, מבקשים עזרה. מה דעתכם על השם לשיחה? זה צריך להיות שם איך ארז אומר, לבלוט ב3 שניות? זה צריך להיות שם שתופס. אז את השם לשיחה אנחנו לא עושים עד 5 דקות לפני השיחה בערך. יש כאלה, יש מארגנים שיבקשו אותנו את השם או אפילו את השיחה הכתובה, כן? אז אם עוד לא סיימתם לכתוב את השיחה, זה יכול לפעמים קצת איך אומרים? להפחיד. לא להיבהל, תמיד אפשר טיפה לשנות וזה. גם אם השיחה כבר כתובה. אנחנו לא לומדים אותה בעל פה עד ממש כמה ימים לפני, כדי שאם עוד נרצה משהו לשנות ולשפץ וזה, זה בסדר. ואז אנחנו מתאמנים עליה. והם נותנים לנו יש לנו מורים שאנחנו יכולים כמעט כל יום בשבוע לבחור יום ושעה כדי להתאמן על השיחה או על חלקים מהשיחה. אנחנו יכולים לבחור דקה או 2 דקות או רבע שעה או 10 דקות, רבע שעה. ואז בשעה כזאת בזום, עולים 3 אנשים שאחד מהם מתאמן על דקה, אחד על 2 דקות ואחד על רבע שעה, עם מורה פרטי 1 על 1, ואם מישהו רוצה לעלות על השיחה הזאת, הרבה פעמים יש מקום לעוד אחד של דקה, ואם אם מישהו לא הגיע, אתם יכולים סבבה לקבל את המקום שלו ולהתאמן, ואתם פשוט כמה שיותר כאלה אתם מתאמנים, המורה מדייק אתכם, משפר לכם את השיחה, אומרים לכם, תרחיב על הקטע הזה, תדייק את הקטע הזה, פה אין לי מספיק רגש, אני רוצה להרגיש אותך, אני רוצה שתתני לנו, כשאת מספרת על אבא שלך עם ההתקף לב, תני לנו תמונה, תני לנו את המצב. עכשיו, מי שקצת יודע לספר סיפורים, מבין על מה אני מדברת, ומי שיודע לעשות קידום, יש פה גם עניינים של קידום בשיחה, כמו שאמרתי קודם, השם, אנחנו רוצים שזה שם שאחר כך ביוטיוב, הוא יהיה שם שיעלה בחיפושים, נכון? אנחנו רוצים שזה יהיה פרה סגולה, שהוא יהיה ייחודי, מיוחד. אנחנו מתחילים את השיחה עם איזשהו הוק, לתפוס את תשומת לב, נכון? ראיתם פעם דוב? פנים אל פנים? הוק. ההוק הזה לא חייב להיות שייך לתכלס לרעיון, כן? אבל הוא חייב לתפוס את תשומת ללב. ואנחנו חייבים להביא את עצמנו כדי ליצור רפור, איך אומרים? שאנשים ירגישו שאנחנו בני אדם, כמוהם.
הסיפור חיים שלנו. אתם תלמדו המון דברים שם. התוכנית כולה מלווה אתכם שנה שלמה. למה? כי החלק הראשון אומנם הוא קצר, זה עניין של חודש, חודשיים אולי, גם חלק תלוי בכם, של עד כמה מהר אתם יכולים לעלות, כי אתם תצטרכו את 4 ימים האלה, יומיים זה ממש 6 שעות, בזום, יש הפסקה כמובן. עכשיו, פה זה ארצות הברית, אצלכם זה יצא בערב, בלילה. אפס. אבל היה לי פעם מישהו כזה שהיה באיחוד האמירויות, הוא אמריקאי נדמה לי, אבל הוא היה באיחוד האמירויות, והוא עלה על הזומים. פשוט לקח קפה והוא עלה על הזום והוא היה. ונדמה לי שאם עשיתם שיעור אחד כזה, אתם יכולים, א', יש הקלטות, וב', אפשר להצטרף עוד פעם כדי לחזור על השיעור הזה אם בא לכם. ולעשות אותו שוב. אז יש 4 שיעורים, כמו שאמרתי, לדייק את הרעיון ולכתוב את השיחה, לכתוב את הבקשה ולדייק אותה ולעשות את הוידאו ואיך פונים לארגונים. אחר כך מתחיל תהליך שהוא קצת תהליך סזיפי של 1, לכתוב ולדייק את השיחה, ואז אנחנו עולים על האחד-אחדים האלה עם המורים, ועולים גם יש להם אפסון זה נקרא, כדי לעודד אותנו להגיש בקשות, כי אנחנו מגיעים למקום כזה שיש לנו את השיחה, יש לנו את הזה, ויש מין פחד כזה שעוצר בעדנו להגיש בקשות. כי אם אני אגיש בקשה, זה אשכרה מחייב אותי לעלות על הבמה ולדבר, נכון? אז כאילו, לא היה לי זמן, עבדתי וזה, ולא הגשתי בקשות. כל שבוע יש מפגש כזה, כי זה נקרא אפליקיישן, בקשה, אז הם קוראים לזה אפסון, עולים ביחד לזום, ויש מישהי שמדריכה, והיא נמצאת שם, ואז אנחנו תוך כדי הזמן הזה, מגישים בקשות, ואם יש לי שאלה, משהו לא הבנתי, אז אני יכולה לשאול אותה, וזה גם, איך אומרים, אחרי שהגשתי בקשה או 2, זה כבר נכנס לנו לאיזה סוג